כבוד בעלת הרבנים היקרים, כל אחד ואחד בכבודו ובעלתו, כבוד הגבאים, כבוד הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. בדרך כלל פרשת האזינו קוראים אותה לפני יום הכיפורים, אלא אם כן יחול יום הכיפורים ביום סוף השבוע בחמישי, אז קוראים בשבת שבין יום הכיפורים לבין סוכות את פרשת האזינו. זאת אומרת, השבוע נקרא פרשת האזינו. כתוב, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבורות עמים למספר בני ישראל. כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. אומר רש"י, כשהשם ברא את העולם, בהפרידו בני אדם, כשדור המבול, דור הפלגה, אז דור הפלגה השאיר, לא הביאים לו מים, לא אש, לא כמו בזמן נוח, לא כמו בזמן סדום, השאיר את דור הפלגה, רק פילג אותם. למה? למספר בני ישראל, בשביל בני ישראל שעתידים לצאת מבני שם, לכן השאיר אותם. ואחרי זה כתוב, כחלק השם עמו, למה כל זאת? לפי שהיה חלקו כבוש ביניהם ועתיד לצאת, ומי הוא חלקו? עמו. ומי עמו? יעקב. יעקב חבל נחלתו. אומר רש"י, למה הוא נזכר רק יעקב, לא נזכר אברהם, יצחק ויעקב? יעקב חבל נחלתו הוא השלישי באבות, המשולש בשלוש זכויות, זכותו, זכות אביו, זכות אבי אביו. הרי ג' כמו חבל, והוא ובניו, כלומר מזרע יעקב, הם נחלה של הקדוש ברוך הוא. הם, ולא ישמעאל בן אברהם, ולא עשיו בנו של יצחק. כל האריכות של הפסוקים האלה, בהנחל עליון גויים, עפדו בני אדם, יצא גבות עמים, כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, בשביל הקטע האחרון. כלומר שמכל העולם כולו, מכל היצורים שבעולם, ומתוך אברהם יצחק ויעקב שיצא יעקב ויצאו בניו, בני יעקב הם חלק של הקדוש ברוך הוא. ונחלתו, נחלה של ארץ ישראל, שייכת רק ליעקב ולבניו, ולא לעשיו ולא לישמעאל. זאת אומרת, אין להם שום זכות, אין להם שום מעלה. ואחרי זה כתוב, ימצאהו בדרך, בארץ מדבר, ובתו ילל ישימון, יסובבנו, יבוננו, ינצרנו כישון עינו. אומר רש"י, מצא אותם נאמנים במדבר, שקיבלו עליהם תורתו ומלכותו ועולו, מה שלא עשו עשיו ישמעאל, שנאמר, וזרח מסעיר, למו הופיע מהר פרם. רש"י מתכוון, מה שהקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה, לעם ישראל, אז התחיל בהתחלה, עשיו, קבלו תורה, לא רוצים, מה כתוב בה? לא תרצח. קבלו תורה לישמעאל, לא תגנוב, הם לא יכולים לא לגנוב, הם רמאים, גנבים, שקרנים, זה החיים שלהם. הם ישקרו את האנשים, כמה פעמים ישקרו, ותדע שהוא שקרן, שקרן פעם אחת, פעמיים, שיקר, גמרנו. כמו שכתוב במדרש, שפעם יצא אדם באמצע הלילה ואמר, שריפה בבית. אז כולם ירדו לעזור לו, עמד בצד וצחק עליהם. פעם שנייה עוד פעם צחק, שרפה בבית, ואף אחד, יצאו חלק מהאנשים. פעם שלישית צחק, שרפה בבית, ובאמת הייתה שרפה, אף אחד לא ירד. שקרן, רמאי. אז רמאי שקרן פעם, פעמיים יכול לשקר, לא 40 פעם, לא 20 פעם. הוא אומר, אני עושה שביתת נשק, לא עושה שביתת נשק, ורמאי, ואנשים מתפתחים אחריו, ונותנים לו מתנות גם כן. אז בא
התורה פה ואומרת, הם לא תגנוב, לא רוצים לשמוע את ה... את ה... את ה... לא תגנוב. כי אומרים, חיינו שקר, חיינו מרמה, חיים... זה החיים שלנו. מה פתאום נקבל את, ה... את המצווה הזו? אבל ישראל, ברגע שהשם אמר להם, אמרו, נעשה ונשמע. אומר רש"י, כבנים שאוהבים את אביהם, מה שאומר להם, האבא מקבלים. זאת אומרת כך, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לעם ישראל, עשיו לא רוצה לקבל תורה, ישמעאל לא רוצה לקבל תורה, מואב לא רוצה לקבל תורה, אתם מה אומרים? היו אומרים, ריבונו של עולם, הם לא רוצים, אנחנו נראה, נלמד, נראה אם אפשר או לא אפשר, אולי לא, נעשה ונשמע. אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, אנחנו מקבלים את עולו באהבה, כך אומר רש"י, על הגמרא וגם רש"י פה אומר. אנחנו לא שואלים שאלות, אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, קחו תורה, קבלו תורה, תקיימו אותה, זאת אומרת שאפשר לקיים אותה, אנחנו עושים. אז על זה אומר רש"י, ימצאו הקדוש ברוך הוא מצא מציאה את עם ישראל במדבר. יעלה, הווה אמינא שהקדוש ברוך הוא יחשוב שעשיו יקבל תורה, או ישמעאל לקבל תורה, אם היה יודע שקבלו רבע מהתורה לא היה הולך אליהם. היה לנו תורה פחות רבע, לא יכול להיות דבר כזה. אני יודע שלא יקבלו, הוא רוצה להראות להם שמחר ומחרתיים, ואף על פי כן, כשבא הקדוש ברוך הוא, זמן המשיח, ורוצה לתת שכר לעם ישראל, אז קופצים עשיו ישמעאל. למה מגיע להם? הם קיבלו תורה וקיימו. ריבונו של עולם, לנו לא נתת תורה. אומר, לא נתתי לכם תורה? לא רציתם אתם. הם אומרים, אבל ריבונו של עולם, על עם ישראל, כפית עליהם את ההר. עלינו לא כפית. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הם אמרו, נעשה ונשמע, וצרה בא פיתה אותם, ולכן כפיתי. אתם בכלל לא אמרתם, נעשה ונשמע, ומה נכפה עליכם? ואף על פי כן, יש לי מצווה אחת, סוכה שמה, נראה, תקיימו לה, אבל לא מקיימים אותה. אחרי זה אומר, ינצרנו כאישון עינו, הוא השחור שבעין, שהמאור יוצא ממנו. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שאדם, אם יגע בכף ידו, לא יקרה כלום. אם יגע בפנים, לא יקרה כלום. אדם נוגע בעין שלו, בבת עין שלו, הוא יחב לו, קשה מאוד. העין היא רוחנית. כל הגוף של האדם זה גשמי. העין זה רוחנית, הראייה זה רוחנית. והראייה הזאת, אדם נוגע בה, זה מי שנוגע ופוגע בעם ישראל, כנוגע בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני אשמוע עליכם, כנשר העיר כינו, אבל דבר אחד, בדד ינחנו ואין עמו אל נחב. במזמור של התהילים, מזמור פ"א, אנחנו קראנו אותו ביום ראש השנה, כתוב במזמור הזה, אחרי כל חלק מהמעלות וחלק מהשבחים, אז כתוב שם כך בסוף המזמור, ולא יהיה בך אל זר. אם תשמע לי, לא יהיה בך אל זר, ולא תשתחווה לאל נכר. לא יהיה בך, בלב שלך, מחשבות זרות. תדע לך, אין עמו אל נכר. עם ישראל בדד ינחנו. יותר מזה. כתוב ש... עם ישראל יושב בדד ובגויים לא יתחשב. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא לקח אתכם באופן יחסי לגויים, אתם יותר טובים מהם. זה ודאי אתם יותר טובים מהם. אלא השם בדד ינחנו, כלומר, גם כשיש אל לבדם, בדד בודקים אותם, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה שלהם חשובה. ובתנאי, לא תתחשב בגויים. אם אתה מתחשב בהם, אז אין לך התחשבות מהקדוש ברוך הוא חס וחלילה. השם בדד ינחנו, בתנאי שאין עמו אל נכר. אל נכר יכול להיות
אלילים, יכול להיות עבודה זרה, יכול להיות כסף, יכול להיות מלכות אחרת או מות העולם. כשאנחנו רוצים לבטוח בקדוש ברוך הוא, ישראל בטח בהשם, אז זהו עזרם ומגינם. כתוב להלכה, בהלכות ראש השנה, שזה קושיות ותירוצים, אבל ההלכה עצמה קצת תמוהה, קצת. כתוב בשולחן ערוך, אף מי שאינו נזהר מפת של עקום, בעשרת ימי תשובה צריך להיזהר. במקור, זה בירושלמי כתוב, שאמר לו רבחיה לרב, אם אתה אוכל חולין בטהרה, לא אוכל חולין בטהרה, בשבעה ימים תאכל חולין בטהרה. אומר הרביה, קיבלתי מרבותיי, שבעת ימים פרוצו בין ראש שנה לכיפור. תוציא שני ימים של ראש שנה ויום כיפור, הרי נשאר לך שבעה ימים. אלה עשרת ימי תשובה. ועל זה אומר הטור, ועל כן, אדם שנהג לאכול במשך השנה פת של עקום, לחם של גויים, אז בעשרת ימי תשובה צריך להיזהר. ממה נפשך? אם זה אסור, אז אסור כל השנה כולה. ואם זה מותר, אז גם בעשרת ימי תשובה יהיה מותר. למה מדגישים? תיזהר. בשולחן ערוך כתוב, כי אני לא אוכל. ובא תשבץ ואומר, לא ניחא לי ככה. למה? אם אדם יאכל שבעה ימים פת של, לא של עקום, פת של ישראל, אז אומר הרב התשבץ, בסימן קוף, זאת אומרת, אתה נהגת דבר טוב שבעה ימים, אם שלושה ימים אדם נהג דבר טוב, זה יהיה נדר לעולם, או שבעה ימים אתה נהג, זה נדר לעולם, אז מה תעשה אחרי עשרת ימי תשובה? תחזור לאכול פת עקום, נדרת, לא צריך לאכול. אומר רבית יוסף, זה נדר על תנאי. זאת אומרת, אדם אומר, אני מקבל עליי לאכול רק שבעה ימים פת ישראל, ואחר כך אני אחזור לסורי. זה עשרת ימי תשובה. זאת אומרת, אני עכשיו אוכל, ואחר כך אני אחזור, לא אוכל, ואחר כך אני אחזור ואוכל. אלא העניין הוא כך. עשרת ימי תשובה זה לא סתם ימים. לא סתם ימים אחרי ראש השנה, ולא סתם ימים לפני יום הכיפורים. עשרת ימי תשובה הם עצמם חשובים. עשרת ימי תשובה זה דרשו השם בהימצאו. הקדוש ברוך הוא נמצא כאן. כי קרוב אלינו הקדוש ברוך הוא. אז אדם יתאר לו, הוא בבית שלו יושב למשל עם כיפה. בבית שלו יושב בלי עניבה. בבית. בים רוחים נשאר גם כן עם כיפה ובלי עניבה. כשיוצא לרחוב, יש מגבעת ויש כיפה, עניבה. כשבא למלך, לארמון של המלך, זה בודק עניבה בסדר או לא בסדר, הכובע מסודר ישר, לא מסודר ישר. מה קרה לך? ברחוב הלכת, הלכת עם מגבעת דגלה, ואת העניבה ענבת בבית עם, מול הראי. מה קרה עכשיו? הוא עכשיו אני בא לפני מלך, אני צריך להדר, לדקדק. נכון, אחרי שיצא מהמלך עקב, אשלה יעקב לא אכפת לו. עניבה לקשורה לא אכפת לו. אבל כשאתה בא לפני מלך, עליך להתהדר. נכון שכתוב לא תהדר בפני מלך. בעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, ואם אתה עושה דבר, הוא אומר, טוב, נכון שזה מותר לאכול לחם פת עקום, אבל לא דרך חסידות. כאן הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו, אני צריך לנהוג דרך חסידות. זה המעלה וזה החשוב. יש זה כל עשרת ימי תשובה. עכשיו נבוא לערב כיפור. בערב כיפור יש לנו ליל ערב כיפור ויש לנו יום ערב כיפור. אז השאלה אם יום ערב כיפור, יום ערב כיפור וליל ערב כיפור, אם הדינים שלהם שווים. זאת אומרת, אם אדם, מה שכתוב בגמרא, שכתוב בתורה ש
ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, בערב, יכול יתחיל ויתענה בתשעה, תלמוד אומר בערב, כלומר בתשעה בערב. היא בערב יכול משתחשך, עד שיהיה ממש לילה, יוכל עד שיהיה ממש לילה, אז הגמרא אומרת, תלמוד אומר בתשעה. הכיצד? מתחיל ומתענה מבעוד יום, כלומר, מקדים להכניס את יום הכיפורים לפני כן, ומכאן שמוסיפים מחול על הקודש. ואין לי אלא בכניסתו, ביציאתו מנעין, בערב כיפור אנחנו נקדים את הקנידרה והכל נקדים, אבל מי אמר לך שגם ביציאתו אתה חייב להוסיף? תלמוד אומר, מערב עד ערב. זאת אומרת, גם בערב השני עליך להוסיף. המעניין שגם הרמב"ם מביא את ההלכה הזאת, אבל הנוסח שלו, אם אפשר לדקדק, הוא אמר בנוסח שלו, יצא דבר מאוד מעניין. הרמב"ם כותב כך, כשם ששבות מלאכה היא בין יום בין לילה, כך שבות לעינוי, כלומר באוכל, בין יום ובין לילה. וצריך להוסיף מחול על הקודש בכניסתו וביציאתו, שנאמר, ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. כלומר, תתחיל לצום ולטענות מערב תשיעי שסמוך לעשירי. יותר מוקדם. וכן ביציאה ששוהה בעינוי מעט מליל 11 סמוך לעשירי, שנאמר, מערב עד ערב תשבתו שבתכם. הרמב״ם בדרך כלל לא שם משחית מילים. הוא אמר כמו שכתוב בגמרא, תוסיף בערב כיפור ומוסי כיפור תוסיף. חזק וברוך, גמרנו. אבל הרמב״ם, אם נדקדק בדבריו, יש לו רחמנות עלינו. הוא אומר כך, אתה בערב כיפור אוכל ואוכל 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 כל היום. אם חצי שעה לפני השקיעה לא תאכל, אם 40 דקות לא תאכל, אין דבר. אבל ביום כיפור, צמת בלילה, צמת ביום, מה תעשה עוד 40 דקות עוד בלילה, עוד תוסיף, זה רחמנות עליך. לכן אומר, וכן ביציאה, שוהה בעיניו מעט, מעט. ועל כן, אנחנו נוהגים כאן בבית כנסת, ואני ממליץ על, ברוב ככל בתי כנסיות, יש נוהגים לאחר את התפילת נעילה עד הלילה ממש, עוד מאוחר. מה המעלה שלכם להוסיף מחול על הקודש? הרמב״ם אומר, מעט מספיק לך. 20 דקות, 30 דקות, די ויותר, לתקוע שופר. אבל אם אתה תתקע שופר ב-40 דקות, ואחר כך תתפלל ערבית, יהיה חצי שעה, אחר כך גם, סליחה, 40 דקות, ועוד 10 דקות, עוד שעה ועוד 10, אחר כך ברכת הלבנה, והבדלה, שעה שלמה, הרמב״ם לא כותב הרבה. אתה רוצה להחמיא, תחביר על עצמך. אבל אשתך בבית צריכה הבדלה לפני שאוכלת. אז על כן הרמב״ם כתב מעט, להוסיף מעט. ויש אנשים שאומרים, לא, בכיפור נחמיר כמו רבנותם. אז אלה שאומרים נחמיר כרבנותם, צריכים להגיד בלי נדר ובלי נדר ובלי נדר, רק הלילה אנחנו מחמירים כרבנותם. למה אחר כך שלא יתחייבו כל השנה, כל השנה כולה. בכל אופן, בירושלים, זה נכון, בארץ, החומרה של רבנותם כמעט ולא שייכת כלל. למה? רואים בחוש. אחרי 40 דקות אתה רואה כוכבים. אחרי 30 דקות אתה רואה כוכבים. אחרי 40 דקות כוכבים קטנים אתה רואה. אז אדם רוצה להחמיר, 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 תחמיר עוד 10 דקות. אבל לא יותר מזה חומרה. אתה רוצה להחמיר, לא רוצה לאכול, אל תאכל. אבל לא תקבל עליך את זה בצורת חיוב. אלא מה? שמקשים קושי על הרמב״ם הזה, אנחנו עוד נחזור אליו. אבל רש"י אומר כאן כך, והכי משמע, ועיניתם בתשעה, כלומר, התקן עצמך בתשעה שתוכל להתענות בעשרה. למה אני צריך להוסיף מה זה התקן? מכאן למדו, כמו שאומר הטור,
שהקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. אתם צמים ביום, ביום עשרה וחודש תשרי, ביום הכיפורים, אז לפני כן תאכל. זה בשמע מראשי וככה בשמע מהטור. אומר אז דחמת, כלומר, אם אדם זקן שלא צם ביום כיפור, אז הוא לא חייב לאכול בערב כיפור. כל הטעם כולו מדינת כן, אז אם לא, לא. זה לימוד אחד. לימוד שני, כתוב כל האוכל ושוטה בתשיעי, כאילו תענה תשיעי ועשירי. אז שואל התורה זהב שאלה. למה התורה עשה לנו ככה דרשות, כל האוכל בתשיעי, כאילו תענה תשיעי ועשירי. אומר, קשה מאוד, אומר הרב תולי זהב, שמכיוון שכן, למה התורה מצווה אותנו בצורה כזו, כל האוכל בתשיעי כאילו תענה תשיעי ועשירי? היה לומר בהדיה, ואכלתם ביום התשיעי. גמרנו. למה אומר התורה תשיעי בערב עד עשירי? בעד שנאכל ביום תשיעי. נגיד תאכל וגמר, תאכל בתשיעי. והוא אומר מתרץ, דאז אבי השכר על מצוות אכילה ואינה מרובה כשכר המתענה. אם אתה אומר, אתה אומר תאכל בתשיעי, אכלת, אכלת, קיימת המצווה, בסדר. אבל התורה רוצה לומר לך שתאכל זה כמו תענית. איך תאמר לך את זה? אמרה לך את זה מערב עד ערב, מזה תלמד. זה הדברים שלו. אבל הרב כף החיים הבטלנו המצאה עוד יותר טובה. נכון, תירוץ של תורי זהב זה תירוץ יפה. אומר הרב כף החיים עליו השלום, כשהתורה אומרת כל האוכל בתשיעי כאילו תענה תשיעי ועשירי. תאמר, כל האוכל בתשיעי כאילו תענה בתשיעי. הלא בעשירי, בלא לכן אנחנו מתענים. לשמע התורה אומרת כל האוכל בתשיעי כאילו תענה תשיעי ועשירי, אז אומר הרב, כאילו התענה יומיים רצופים. אם אכלת, אם התורה אתה אומר, תאכל בתשיעי, אכלתי בתשיעי, קיבלתי שכר, כמו שאומר התורה זהב. אבל כשהתורה אומרת, כאילו התענה תשיעי ועשירי, מרוויח יומיים, ואיזה יומיים? יומיים צמודים. אם אדם יצאו ביום ראשון, יצאו ביום חמישי, יש לו שני ימים צום. אבל אם אדם צא ביום ראשון ושני, צמודים בכמו 40 יום, אז התורה אומרת, הוציא את זה בראשון עינוי, מה שתקבל שכר הרבה. מה צריך לאכול ביום בערב? חומוס, שועית, אורז, לחם, בשר, עוף, מה? מה? כתוב בשולחן ערוך, ירבה בסעודתו. מה אני ארבה? מה נקרא הרבה? לפי הקבלה תאכל שש פעמים. מי יכול לאכול שש פעמים? תיקח לחם, תעשה מוציא, ותאכל, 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 קשה. אז הרב אומר שיש מצווה לאכול, להרבות, וכתבו המקובלים שצריך לאכול שעור שני ימים, אומר אם יוכל האדם לאכול. עשו לנו המקובלים כולה, אם תאכל. ואחר כך הוא כותב, בכדי לתקן את יום זה באכילה, מה שצריך ליום למחורתו. והאדם יעשה כל מעשיו לשם שמיים, והשם יתברך לו ימנע טוב והלוכים בתמים. אדם מגיד, אני לשם שמיים רוצה לאכול שש פעמים. אכלת בבוקר בשעה, יום ברוך השם, יש לנו גאולה לילה. נגעלנו מהשעון הקיץ הזה, הרג אותנו. בתפילה מסכנים אנשים בבוקר, גומרים תפילה, רוצים ללכת לעבודה, יש אנשים עובדים בשבע, שבע וחצי, לפי חוק הממשלה, שבע וחצי. אז אנחנו גומרים את התפילה פה, גומרים בשבע. מסכן אדם לא אוכל, לא שותה, צריך לרוץ לעבודה. איזה מין שעון קיץ עשו לנו? ואז מדברים, חשמל הרוויח או לא חשמל, מדברים מתירים, לא חשמל ולא כל חשמל. וסתם מדברים. לכו תראו מסכנים אנשים, קמים מוקדם, הולכים להתפלל. אתם רוצים לעבודה, הבנאים בשבע צריכים להיות בעבודה, הפועלים בשבע, הפקידים בשבע וחצי, איך הספיקו?
נכנס להם בראש, טוב, עכשיו ברוך השם נגענו. וכמו שנגענו מזה, נגען מכל הצורות כולם. אז מה אוכלים? מה אוכלים בערב? אומר אז דחמד, משם המנחת חינוך, אומר, זה תלוי למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לאכול. אם כמו רש"י וטור, מה שנתחזק, תאכל לחם, תאכל בשר, תאכל דברים בריאים וחזקים. ואם זה התורה גזרה תאכל, לא, בגלל שנתחזק, תאכל מה שאתה רוצה. שתי מים, תאכל אפונה, תאכל גרעינים, תאכל דברים אחרים. אתה לא חייב לאכול דווקא דברים חשובים שמזינים את האדם. דבר שני אומר אז לחמד, בצפיקות שלו, הוא אומר, בקושה של הרב תורי זהב, תאמר התורה, תאכלו ביום בתשעי, אז אם התורה תאמר, תאכלו בתשעי, היינו אוכלים כזית, אין אכילה פחות מכזית, יוצאים את זה חובה. באה התורה אומרה, ועינית נשותיכם ביום העשירי, מתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב. וביום כיפור, אם אדם אוכל כזית, הוא לא חייב כרת, עובר איסור, אבל לא חייב כרת. אם אוכל כותבת, כמעט כזית וחצי חייב כרת. באה התורה ואומרת, ועיניתם את נפשותיכם, אז בערב, יום כיפור, תאכל כותבת לחם, לא תאכל כזית לחם. זאת אומרת, יותר לחם מאשר הרגיל. עוד הוא כותב האם יש חיוב דווקא לאכול פת לחם? זה לאכול אורז, תפוח אדמה. יש חיוב לאכול פת או לא חיוב לאכול פת? נכון שבפורים, נכון שכתוב פורים כפורים, אז אם בפורים יש מחלוקת אם חייב אדם לאכול לחם או לא חייב לאכול לחם. ונפקמינה אם לא אמר על הניסים, אם חייב לאכול לחם, לא אמר הניסים חוזר, לא חייב לאכול לחם, לא אמר הניסים לא חוזר. אז אומר, האם חייב לאכול פת כמו בשבת ויום טוב? ולא מצינו בשום מקום לאכול פת בערב יום הכיפורים, לא כתוב בשום מקום. אז אחר כך הוא כותב, נפקמינה ככה, אם נאמר שהטעם הוא כדי שנכין עצמנו לתענית של יום הכיפורים, כמו הטור וכמו ראשי, צריך לאכול פת, או שאר מדי דמיזן, מזין את האדם, ואם יוצא חובתו בהכרעת שאר הדברים, לא יוצא את החובה בזה. אבל אם נאמר שהטעם הוא גזרה, התורה גזרה לאכול, ולא משום שנכין עצמנו מתענית, לכן מה שיוכל יוכל, לא חייב לאכול דווקא לחם. ונשאר בזה בספק, וכתב בסוף, ויש להחמיר, יש להחמיר לאכול לחם. לפי חכמי הקבלה, אם אדם יכול לאכול שש פעמים לחם ביום, יאכל. אם לא יכול לאכול פעם אחת ביום, יאכל לחם. ביום ערב של כיפור, כמו שכל ימים של עשרת ימי תשובה, חייב אדם לאכול, כמו שאומר תורה לשמה, פעם אחת לחם ביום, בערך בקדם הזאת, ככה, בערב כיפור, פעם אחת מהרוחות יוכל לאכול, יוכל לחם. יצא יוכל את זה בסעודה מפסקת, יצא לפני כן, העיקר שיוכל פעם אחת לחם. שאלה נוספת. מכיוון שזה מצוות דאורייתא, תכף נראה אם זה מצוות דאורייתא, למה לא אנחנו כשאוכלים בערב כיפור נברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שקדישנו במצוותיו וציוונו לאכול בערב כיפור? זה מצווה לאכול. למה אתה לא מברך על הברכה על האכילה? אז הוא אומר שלא מברכים מפני שזה חקר על שלוש עודות בשבת, גם בשבת לא מברכים, גם בארבע כוסות לא מברכים על השתייה. והוא מעריך בדבר הזה כולו. אחרי זה הוא בא דן אם זה עשה או זה לאו. אם זה עשה, אז אישה בתורה. ואם זה לאו, האישה חייבת. ואם נאמר צריכה להכין עצמה לטענות, אז חייבת לטענות, חייבת גם כן לאכול בכלל לטענות.
בכל אופן, הרמב"ם כותב שמצווה לאכול, תכף נראה המצווה מה המצווה הזאת, וערב כיפור, אנחנו לא יודעים, לא אכפת לנו אם זה מדין להתקנה או מדין גזרה. אנחנו, בלשם יחוד כתוב, אני בא מקיים את מדחה חז"ל לאכול בערב כיפור. ובחד בלשם יחוד שאומרים לפני שאדם מפסקת, ואלה קיים מצוות עצה לאכול בערב כיפור. לא אומרים באורייתא דרבנן, לא אומרים לאכול. מה הדין בליל ערב כיפור, מחר בלילה? יש חיוב לאכול מחר בלילה? או נגיד לו, התורה אמרה ביום התשיעי, ביום זה ביום ולא בלילה, ואתה לא חייב לאכול בלילה. גם בזה דן הרב שדה חמד, הוא מספק בדין הזה, ובמסקנה שלו טוב להחמיר. כלומר, גם בלילה, מחר בלילה, יוכל אדם יותר מאשר רגיל לאכול. עכשיו השאלה כולה היא כזאת, המשנה ברורה בסימן תפרש דלת שכתוב שם שמצווה לאכול בערב יום כיפורים ולהרבות בסעודה, הוא כותב קיבלו חז"ל עד ארבעה מצווה מן התורה לאכול בערב יום הכיפורים, ורצה הקדוש ברוך הוא ליתן שכר בעד האכילה כאילו טענו, שאינו דומה מצווה שיש בו צער כמו שאמרו לפעמים צערה אגרה. אילו כתב בתשעה לחודש תאכלו, לא היה לנו שכר, אלא כמקיים מצוות הבורא יתברך שמו ויתעלה. ולכן שינה כתוב וכתב מצוות אכילה בלשון תענית, כדי שנחשב האכילה הזאת לפני הקדוש ברוך הוא כאילו תענית. וכשכותב את המקור לכך, הוא לא כותב את המקור התולי זהב כמו שהזכרנו אותו, אלא הביא פוסקים אחרים, אבל זה המקור כמו שמענו בתולי זהב. עכשיו נבוא, האם האכילה וערב כיפור דאורייתא או דרבנן? והרבה נפקא מינה יש בדבר הזה, לא בשביל לשם יחוד, בעצם מעניין כולו. הגמרא במסכת ראש השנה מביאה מחלוקת בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא. רבי ישמעאל אומר צריכים להוסיף מחול על הקודש. הגמרא שואלת מניין צריכים להוסיף מחול על הקודש, שנאמר מערב עד ערב אין לי יום הכיפורים שבתות מניין תמדומת תשבטו, ימים טובים טובים מניין תמדומת שבתכם. ורבי עקיבא, והי ועיניתם את נפשותיכם בתשעה, מה יעביד לה? מבעל לכדי תניה, תניה רבי חייא בר רב מדפתי, תשעה ועיניתם נפשותיכם בתשעה לחודש, וכי בתשעה מתענים, הלא בעשרה מתענים, לומר לך לכל האוכל ושתה בשעי, כי למעלה עליו כתוב כתענת שעי ועשירי. מה אומר הלחם משני על הרמב״ם? אתה הרמב״ם, איך אתה תופס את רבי עקיבא ורבי ישמעאל ביחד? הלא הם חולקים ביניהם. רבי ישמעאל אומר שהפסוק הזה שאומר ועיניתם ודחם בתשעה לחודש, בא לומר לך שעליך להוסיף מחול על הקודש. ורבי עקיבא אומר לא, עליך לאכול. אז איך אתה תופס את שני הדינים ביחד? אז הלחם משני מעריך, אבל עוד דבר. אומרים מצפות כך. כאילו טענת שעי ועשירי, כלומר, כמו שציווהו הקדוש ברוך הוא להתענות והתענה, אבל אשתה ודאי אסור להתענות, כדי אמרנו בפסחים. מה אמרנו בפסחים? מר ברד רבינה, כל אשתה ישיב בתעניתה, בר מעצרתה ופוריה ומעלה יומדי כיפורה. מכתוב כל האוכל ושותה בתשעי, כאילו טענת שעי ועשירי, אומרים, אז בוא תתענה וגמרנו. לא תוכל, תתענה. הוא אומר, לא, אני אומר לך, כאילו תענה, לא, אני לא מתאים לך להתענות. אני אומר לך, תאכל, זה כמו יתענה. הרי הנה בגמרא בפסחים,
שהיה רב אחד כל השנה כולה בבוקר, לא אוכל, בלילה אוכל. כל יום צם עד הלילה. חוץ מיום פורים, ערב כיפור ושבועות. אומרים הצפות, וסבר לה כרבי עקיבא, דאי כרבי ישמעאל, לית להחדר השעה. אומר, מי שהיה אותו הרב שהאל לא היה צם בערב כיפור והיה אוכל, הוא סובר כמו רבי עקיבא, אבל רבי ישמעאל שאומר, זה בא לתוספת, אז אין חיוב לאכול. אז אומרים הצפות, ובכי ניחא דלקא אמרתם הכל מודים בערבי יום כיפורים דבעין הנמי לכם, כדי אמרתם גבי עצרת. זאת אומרת, הצפות הכניסו לנו כבר את הבעיה, אם זה מהתורה או מדרבנן. או מי שאומר תוספת דאורייתא, או לא סובר אכילה. מי שסובר אכילה לא אומר תוספת. ועל זה מקשים על הרמב״ם. אתה הרמב״ם כותב שיש תוספת יום הכיפורים דאורייתא. אז איך אתה כותב שיש מצווה לאכול בערב יום הכיפורים? זה רבי עקיבא ורבי ישמעאל, זה דור אחד השני. מרחים להסביר את זה. אז בא אחד ואומר, טוב, נגיד שרמב״ם יגיד לרבנן. לא. כתוב בשולחן ערוך, סימן תקוף עין, שאם אדם נשבע לצום בערב יום הכיפורים, אומר בשולחן ערוך, נראה לי לדעת הרמב״ם, לא יצום שבועה, לא חלה על שבועה, כי אכילה בערב כיפור דאורייתא, לדעת הרמב״ם. אז איך הרמב״ם לכאורה סותר את עצמו? הרמב״ם לקח את שתי הדרשות בעינוי, גם על זה וגם על זה. אבל אנחנו אמרנו צריכים להוסיף, וטוב להוסיף, והכלל הוא כזה, כל מקום ומקום שרגילים להדליק בערב בשבת, יש מקומות 40 דקות, יש מקומות 30 דקות, לא פחות מ-25 דקות, היום ממציאים לנו חידושים, תחלל שבת עד בין השמשות, כמו כתוב ויכולו השמיים ואז כל צבעה ואחד הולכים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה ויום שביעי נגמר ביום שישי אלא הקדוש ברוך הוא יודע לדקדק מתי השמש שוקעת כאילו שביעי אנחנו יכולים לדקדק, אנחנו יודעים הדעת יש לוח לא מדויק דקה אחת דקה פעי יותר ובירושלים שהיא הרים וגבעות לכן נהגו להחמיר 40 דקות עד בכל הארץ כולה, כל מקום, כל זמן שגרים להדליק נרות שבת באותה זמן מתחילים לקבל תוספת יום הכיפורים של יום הכיפורים. אומר רבי נשחי, הנשים מדליקות נרות כמו ליל שבת ומברכות להדליק נר של יום הכיפורים ומנהג עירנו שהנשים מברכות שהחיינו בנרות יום טוב ויום הכיפורים. אם חל בשבת מברכות להדליק נר של שבת ביום הכיפורים. יש מי שאומר אל תדליק נרות בערב כיפור. יש מי שאומר תדליק הרבה נרות. יש מי שאומר תדליק מעט נרות. בבית כנסת תדליק הרבה נרות. בבית תעשה שינוי. לא תדליק כל החשמונים בבית. שדע, אתה בא הביתה בליל כיפור, אתה בא לכיפור. נכון שכדאי להשאיר נר חשמל דולק שאדם יקום באמצע הלילה, ילמד, יקום לפי עמוד השחר, ילמד, לא יעשה חושך מצרים, אלא לא יעשה ריבוי אורות. ואנחנו אומרים לנשים שאנחנו פוסקים כדעת בנשחי שכל פעם שיש בקידוש שחיינו, תגידי גם כן בהדלקת נרות שחיינו. ואנחנו אומרים לאישה, בערב כיפור תברכי שחיינו. אפילו אם את כל השנה כולה לא מברכת, עכשיו תברכי שחיינו. למה? הגמרא אומרת, אנחנו צריכים לברך שחיינו. אז הגמרא אומרת, ניקח כוס יין, בשעה, נגיד דוגמה, יום השקיעה, למשל, אומר ב-5, ב-45, ניקח ב-5 פחות 5 כוס יין, נגיד ברוך אתה השם, ברוך פרי הגפן, ברוך אתה השם שקדישנו מצוותיו וציוונו את יום הכיפורים הזה ברוך אתה השם מחדש שסיים יום הכיפורים ברוך אתה השם שחיינו ונשתה
נעשה קידוש. אומרת לגמרא, ברגע שאמרת שנתנו את יום הכיפורים הזה, די גמרנו, אסור לך לשתות. אומרת לגמרא, וניתן את זה למישהו, ילד קטן, לא, יתרגל לקטן, כל כיפור יותרים לו לשתות, אנחנו לא נותנים לו. אז על מה אנחנו אומרים שחיינו? אומרת לגמרא, על היום. אתה אומר על היום שחיינו. ועל כן, כתוב בתשובה של הרב בתורה לשמם, שהיה מנהג, מוכרים את ספר תורה כנדרה. והיו אנשים שלוקח כנדרה, הוא אומר כנדרה, והוא אומר שחיינו. אם אדם הזה עם הארץ, אם אדם הזה מחלל שבת, איך יוציא אותי איזה חובה בשחיינו? בכנדרה אני אשמע פעם שנייה. אבל פעם ראשונה איך אני אשמע ממנו שחיינו? אז אחד אומר, טוב, אנחנו אומרים, אנחנו מתחילים להתפלל את העבריינים. כלומר, גם זה שקנה בו עבריין, מתחילים להתפלל, לא יחדן. מתחילים להתפלל, לא עיתון ביחד, לא נגיד, אתה שרוח לך מפה. אלא לא, אבל לא שהוא יוציא אותה לדחווה ושחיינו. על כן, אם אדם רואה שחקנה אחד, לא יודע שהוא מכוון אותי דחווה, אז הוא יברך שחיינו, בלי ספר תורה. על היום יברך שחיינו. אנחנו בבית כנסת, נוגעים בספר תורה, מורכים שחיינו. אדם בבית כנסת, אם זה ירא שמיים, תופס ספר תורה, מברך שחיינו. אישה לא נוגעת בספר תורה. אישה, עזרת נשים, או בבית של האדם נמצאת. אז היא תברך שחיינו על הדקת נרות, ובזה תצא ידי חובה. על היום תברך. אבל אומר הרב, כיוון שאישה הדליקה חל עליה קדושת יום הכיפורים ואסורה במלאכה בכל חמש עינויים. דהיינו, כמו שהגמרא אומרת מברכת שחיינו אסור לך לטעום יין, כבר חל עליך כיפור, אז האישה צריכה לגמור לא 40 דקות לפני השקיעה, אלא שעה לפני השקיעה. ותסדר את השולחן, תוציא את האוכל מעל השולחן, תלחת את צלחות, תנען על הגומי, ואחר כך תדליק נרות של יום הכיפורים. ברגע שהדלקת נרות של יום הכיפורים, ואמרת ברוך שקדושה להדליק נר של יום הכיפורים, וברך שחיינו כבר אסור לך כל החמש עניים. אז היא צריכה לפני כן להכין את עצמה לפני כן מראש, לא, תגיד טוב אני אדליק, אחר כך אני אעשה, בשבת אומרים אדליק ואחר כך אעשה תנאי. זה בשבת אבל, ביום הכיפורים לא מועיל התנאים האלה כולם. כלומר שהאישה צריכה לגמור עוד לפני כן. כתוב ברמה שנוהגים לפרוס שדינים יפים בבית וחיבתו, חבדו בכסות נקייה וגם לערוך את השולחן יפה. אומר בית יוסף, אני לא יודע מה זה לערוך את השולחן. מה עורכים שולחן? אתה לא אוכל על המטה עורך שולחן. אז בירו, תשים הפע על השולחן. ואני פעם שמעתי אחד מיוצא, יהודי שמיים גדול מיוצא גרמניה, שהם רגילים בכל ליל כיפור, האישה מכינה שולחן, מפה, ומכינה ספרים, ושמה את המפה של הלחם על הספרים. והבעל בא בליל כיפור, אומר לה, יום הכיפורים, חתימה טובה, ויושב במקומו, והשולחן מסודר. נו, צריכים לקדש. אמרת לו, לא, אין לי עם קידוש. טוב, נקדש על הלחם. רוצה, אין לחם. למה אין לחם? כיפור אומרת לו. כיפור, התורה אמרה, לא לאכול בכיפור. בוא נלמד, לא נאכל בכיפור. זה לא הצגה. אלא בכדי להגיד, אני רוצה לאכול, רק הקדוש ברוך הוא ציווה אותי שלא, אז לא. אז זה בא לתרת מה שאומר רבי יוסף, לא ידעתי למה הולכים את השולחן. הולכים ועד ש... אבל הפשט שהכל יהיה בצורה מסודרת. אז יש תיקונים, אדם עשה איזה עוון, צריך לתקן, אומרים לצום,
היה רב אחד, ובאים את לו, אומרים למשל, חללת שבת. אומר הרבי, נשעי עליך 702 ימים לצום, כמניין שבת. מי יכול לצום? יום אחר יום. אומר הרבי, יש לך טוב, אני אעצר לך תקנה, איך וכך ימים תצום, אבל השאר תשלם את המחיר האוכל שאתה אוכל. היה רב אחד אומר, שבא את לו אדם, אומר תיקון, עשה עבון, אומר לו, אתה שבת למשל, 702 ימים תאכל. תאכל כמו ערב כיפור. ככה, תתקן את הצום שלך, לא בצום, אלא באכילה כמו בערב כיפור. אם אדם יודע, יכול לכוון באכילה שלו כמו בערב כיפור, אז באמת זה נקרא, יכול לתקן. אבל לא כל אחד ואחד יכול לעשות את הדבר הזה כולו. הגמרא אומרת במסכת יומא, תנו רבנן, עבירות שהתוודע עליהם יום כיפורים זה לא יתוודע עליהם יום כיפורים אחר, ואם שנה בהם צריך להתוודות, ואם לא שנה בהם וחזר והתוודע עליהם, עליו הכתוב אומר, ככלב שב על כאו, כסיל ביבלתו. ובלעזר אומר, כל שכל שהוא משובח שנאמר, כפשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. מה אני מקיים ככלב שב על כאו? דבר אחר. כמובן יש מחלוקת, אם אדם בשנת תפשין סמך, בתשדין נונטט, אכל בלי ברכה. יום כיפור שתפשין סמך א', אמר ריבונו של עולם, אני אכלתי בלי ברכה, אני מתחרט ואני חוזר בתשובה ותמחו לי ומקבל עליי, עוד לא יכול בלי ברכה. בשנת תפשין סמך א', תסמך ב', סמך א', נזהר, לא אכל בלי ברכה. מותר לו לבוא ביום הכיפורים השנה, אמר ריבונו של עולם, אכלתי בלא ברכה, לא אכלתי בלי ברכה השנה. לפני שנה, שנתיים אחת בלי ברכה. אז הוא אומר, כמו כלב שב על כאו, ככה כסיל על, חוזר על, על מעשיו, פללת, מחל לך לחדול ברכות, תשתוק. אומר רבי אלעזר בן, בלעזר בן, אומר לו, כתוב, אדרבה, יחזור ויתוודע על זה, וזה שבח לו, שחוזר שנאמר, כי פשעי אני אדע, וחטאתי נגדי תמיד. אומר רש"י, וחטאתי נגדי תמיד, אני סבור שכיפרת לי, והרי הוא תמוד עומד מול עיניי נגדי, עומד תמיד, ועל כן אני מתוודה. טוב, מחלוקת, בסדר. אז אם אנחנו ניקח את הרמב״ם, בהלכות האלה, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, כך, עבירות שהתוודע עליהם ביום הכיפורים זה, חוזר ומתוודע עליהם ביום כיפורים אחר, אף על פי שהוא עומד בתשובתו שנאמר, כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. אז הלשון של הרמב״ם חוזר ומתוודע עליהם, ואתה חייב לחזור. זה הלשון שלו. ואילו בשולחן ערוך כתוב שאם אדם מתוודע עליהם ביום כיפורים הקודם, אז כתוב בשולחן ערוך, עוונות שתוודע עליהם ביום כיפורים שעבר, ולא שינה עליהם, אפילו הכי יכול לחזור ולהתוודות עליהם. ברמב״ם כתב, תחזור. שחרו כתוב, יכול. מה היכול הזה או מה זה? משמע מכאן, מחלוקת. דעת הרמב״ם אתה חייב, דעת שחרו, אם תרצה. אז הם מדברים לא על מה שאנחנו אומרים בעל חטא, מה שאומרים בבידוי גדול, נוסח שכולם אומרים. זה, אומרים את זה. פה מדברים על
דבר מיוחד שאדם עשה. אז בכל אופן אנחנו נוהגים לומר את זה. אומר רבי נשחי עליו השלום, כתוב למה יכול או למה חייב דעת הרמב״ם, כמו שהגמרא אומרת, כי בשעריי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד, ורש"י אומר תמיד החטא מונח כאילו לא חזרתי בתשובה, אולי לא התקבלה תשובתי. אומר רבי נשחי בדרשות שלו על הפסוק הזה, אומר, מה אומר הפסוק? כי בשעי אני אדע, לשון עתיד, וחטאתי נגדי תמיד. אם אדם אומר כי בשעי אני ידעתי, עברתי, חטאתי, עביתי, פשעתי, לא אומר אחטא, אעבה, אפשע, אין דבר כזה. אז מה אומר בו כי בשעי אני אדע? מה זה אדע? חטאת או לא חטאת? אתה מתכונן לעשות עוונות, הוא אומר בראש העולם, אני עושה פשעים, תמחו לי לעתיד. אין דבר על העתיד, לא מחלים. אדם אומר חטא ואשוב, חטא ואשוב, אין מספיקים בידו. אומר הרב פירוש, אבל הפירוש הזה מתיישב שבקיצור רבינו סעדיה גאון היה רדפו אחריו הקראים, סנות ושנאת מוות. ועד כדי כך שבקדיש היו מקללים אותו. את הרבי נשעדה גאון. הוא היה לועג עליהם, צוחק עליהם. אבל הם רדפו אותו. פעם אחת הוא ברח, הגיע לאיזה עיר, התאכסן אצל איזה אדם מיר השמיים, והוא לא אמר לו מה שמו. עשו לו כבוד גדול. מיטה, הכל, אוכל, כמו שעשו לאלישע. מיטה, שולחן, כיסא, מנורה ואוכל, ולא הפריעו לו כלום. אחר כך רגיש רבי נשעדה גאון שהקראים רודפים אחריו, ברח. אמר לו לבעל הבית, תודה רבה, תודה רבה, שלום והלך. רק אח יצא, יצא, והנה בעשיו. באו הקראים לבית הזה, אמרו לעשיר הזה, היה פה אצלך אורח רב? כן, היה פה. אתה יודע מי זה? לא יודע. לא שאלת מה שמו? לא שאלתי מה שמו. אז אמרו לו, איך הגובה שלו? אמר להם, איך הרוחב שלו ככה, איך הקול שלו ככה, איך העיניים ככה. אמרו, זה, אני לא רוצה להגיד מה שאמרו, איזה ביטוי נגד, זה רבנו שעדיה גאון. הם לא אמרו רבנו. אמר להם, טוב, לא, הלך, איפה הלך? אמר להם, הוא נסע. איזה כיוון נסע? אמר להם, תראי, משביל את זה, מכן הוא נסע. שביל הפוך שלא נסע בו. טוב, אז הם רדפו אחריו בשביל הזה, איפה ימצאו אותו? שביל אחר. הוא רדף אחרי רבי נשעדה גאון. אמר, אדוני, חכה, חכה, חכה. רבי נשעדה גאון, משקל, לא קראים, לבעל הבית. חיכה. בא, אמר, אדוני, תמחו לי, תנפל על הנעליים שלו, נשק אותה. אדוני, תמחו לי, תמחו לי. אמר, מה ימחו לך? על מה? על מה שאכלתי, ברוך השם, בכבוד גדול. שולחן, כיסא, מנורה, בכבוד מלאכים. מה ימחה לך? אומר, כן, לא ידעתי שאתה רבי נשעדה גאון. הקראים אמרו לי, אם ידעתי, היית עושה לך כבוד יותר. טוב. אז אומר, טוב, מחול לך, שלוע לך, הכל. רק זז העשיר הזה, ירד רבי נשעדה גאון מהעגלה, פלש בעפר, הוא בכה, רבונו של עולם, חטאתי, עביתי, אין לבכות. העשיר שומע בוכה, מה אתה בוכה? אומר, אני בוכה על עבור שעשיתי לפני 3 שנים. גמר עבר 3 שנים. אומר, לא, עכשיו אני שם לב, אני כמה שמזכין, דעתי מתוספת עליי, ואני מרגיש מה גודל העוון הזה, עכשיו אני מרגיש, כמו שאתה לא ידעת מי זה רבי נשעדה גאון, עשית לו כבוד. עכשיו שידעת, אתה מצטער שלא עשית יותר, גם אני מצטער שלא עשיתי יותר. לא. אומר הרב, כי פשעי אני אדע. עשיתי עוון, עשיתי פשע. אמרתי לך, שתיתי בלי ברכה, מה קרה? אני באמת בגמרא, כל מי ששותה בלי ברכה, גנב, גזלן. גוזר את הקדוש ברוך הוא,
לא ידעתי. עזרתי אבני ברכת, כמו תודה רבה. לא ידעתי זה גזל. עכשיו שאני יודע זה גזל, אז אני צריך לחזור עוד פעם מתשובה על מה ששתיתי בלי ברכה. כי פשעי אני אדע מלשון עתיד. לכן אומר, בעזר בן עזריה, אומר, סליחה, רבי עזר בן יעקב, אומר, אדרבה, שבח לו שהוא מתוודה, שעכשיו הוא עלה דרגה ויודע את החשיבות של הדבר הזה. יש הלכה מאוד מעניינת שרמה כותב לא לעשות, אומר המשנה ברורה, נהגו לעשות. ביום כיפור אנחנו אומרים, אנחנו קורעים ומשתחווים, אז אומר הרמה, ושליח ציבור לא יכרע ולא ישתחווה. אומר המשנה ברורה, ונהגו ששליח ציבור כן קורע כן משתחווה. מה עושים לו לקרע שליח ציבור? אם הוא עומד על יד התיבה, אז הוא לא יכול לקרוע, איך יקרע? שמים לו סטנדר על יד התיבה, שמגיעים ואנחנו קוראים משתחווים, דוחפים את הסטנדר, יש לו מקום השליח ציבור לקרוע ולהשתחוות, בניגוד לרמה. נהגו, נהגו. הספרדים לא נהגו, שליח ציבור, שליח ציבור. אבל, כתוב בשולחן ערוך בסימן קוף למד אייף, ש... יש איסור דאורייתא ויש איסור דרבנן. אם אני עומד פה למשל, שאני עומד תמיד דרגיל, ואני אומר מודים, אבל אני אומר מודים למטה יש רצפה. טוב, תלי כשאני עומד יש לי שטיח, אבל אם לא עומד כאן יש לי רצפה. איך נעמה ואני עומד קוראים משתחווים, מודים אנחנו לך. הלא כתוב, אסור לך לשים אבן משקית, לא לקרוע לפני אבן משקית. אמרה הפוסקים, זה אם אתה מעומד ואתה קורע ככה, אין שום איסור. האיסור הוא, דאורייתא, כשאתה משתתח על הרצפה, כל גופו על הרצפה, זה איסור דאורייתא. איסור דרבנן, אם אתה קורע ומשתחווה, כמו שאנחנו עושים בליל ביום כיפור, זה איסור דרבנן. ויש אומרים, אתה מגיע את ראשך לאבן, זה איסור דאורייתא. וזה לא משנה אם הריצוף של הבית כנסת כמו של פה, זה אבן, או הריצוף של הבית כנסת הוא בלטות, מלט. ולא משנה אם האיסור הוא לבנים או משהו אחר. בין זה לזה, בין הכל, שקורעים ומשתחווים, אסור לכרוע ולהשתחוות מול האדמה, מול הרצפה. אז היו נהגים אשתו חסבים, היום אין עסבים, מי יש עסבים? יבוא הגבה, יבוא השמאס, מה אתה עושה עסבים פה? נלכלך את הבית כנסת, אני מנקה שיהיה מכובד. אז בדור הקודמים, הפרסים והבוכרים, השם ישמור אותם, היו להם שטיחים כל הבית כנסת. אם אין להם שטיחים בבית כנסת, אם סנטימטר אחד אין שטיח בבית כנסת, זה לא מכובד. אז אליהם אין בעיה. היו קוראים משתחווים על השטיחים, אין להם שום בעיה. לנו יש בעיה, אנחנו אין לנו יכול בכנסת שטיחים, לא בכל מקום יש שטיחים. תגיד טוב שהגבה יביא שטיחים, הגבה מאיפה יביא לך שטיחים? מחצל אותו להביא לך. השטיחים מאיפה הוא יכול להביא? על כן, כל אדם באדם יחפש בבית שלו מטפחת הכי גדולה שיש לו בבית. או מגבת יפה, לא מחולכת, מגבת יפה. עושים את זה בתוך כיס הטלית, מותר. שאומר, אנחנו קוראים ומשתחווים, יפרוס את המגבת שלו על הרצפה, את המטפחת שלו על הרצפה, וישתחווה על ראשו, יכרע על זה וזה הכל. ואם אין לו, או שכח, מותר לקחת את הטלית שלו, טלית. ישים את זה על הרצפה, וכשהוא יאמר קורע משחווה משחווה על הטלית, למרות שזה הטלית על הרצפה. טלית, קדוש! אבל פי כן, בכדי שלא יעבור איסור תורה דרבנן, לעשות לה את הדבר הזה כולו. וכשאומרים, כשהשליח הציבור אומר, קורעים ומשתחווים,
מזכיר את השם המפורש, והכהנים והעם כשומעים שם מפורש, יוצא בפי כהן גדול בקדושה ובטהרה, היו קורעים שחבים ואומרים ברוך וכו'. זה הזמן הטוב ביותר לאדם להתוודות, וזה הזמן הטוב ביותר לאדם להתפלל. ואחד אמר, זה הטוב ביותר לאדם להתפלל על הפרנסה, כשהוא אומר לדברים האלה. קוראה, הוא משתחווה, ליבו שבור, ליבו כואב, נופל על הצפה. וכתוב בבית המקדש, שהיו עומדים צפופים, ומשתחווים ובחים. מה זה עומדים צפופים? מרוב שהיה צפוף, כל אחד כמו, לא יכול לעמוד על הרצפה, מרוב הדוחה כאילו הוא צף, ולמעלה נמצא. אבל כשהיו קורעים ומשתחווים, ואומרים, היה מתרחב כל אחד ארבע עמות. בשביל מה? שלא ישמע חבר שלו שהוא מתוודא למטה, בלחש. משמע שהם מתוודים. אז שלא ישמע ככה. הנס הגדול, למה כזה? היה עושה בתחלה כזו נס, כל מי שבא לבית המקדש, 400 רחוב לו. גמרנו. למה אומרים מסכנים צפופים? עד רק שקורעים מתחיל להתרחב. אם אדם בא לבית המקדש, ראה רחב, חצר גדולה, חצר רחבה, בנה דוד המלך ברחבות, לא בחמצלות. אבל כשהוא עומד צפוף, או מקום צפוף, רואה, הרבה עם, ישראל, אז נו, אין לי מקום, מה אני יכול לעשות? כמה שבנה רחב, אין מקום. כשמרגיש שמתרחב, אתה מרגיש זה נס. עכשיו אתה מרגיש את הנס, זה המעלה וזה החשיבות, המעלה הזאת. ואדם צריך לדעת שבערב יום הכיפורים צריך לדאוג או שאשתו תבוא לבית כנסת בנעילה ותשמע גם את ההבדלה, ערבית והבדלה, או שיכין לה מתענבים, משהו, תעשה הבדלה. ההבדלה של מוצאי כיפור היא יותר חמורה ממוצאי שבת. מוצאי שבת אין נר, יש גפרור, מדליק גפרור, אומר ברוך עומדים מקודש לעול, מדליק גפרור, ברך הבעלה ברוך הזה, השם מורה מורה האש. למוצאי יום הכיפורים, אתה צריך לחפש נר שידליק אותו בערב יום הכיפורים. ואם הנר הזה הוא ככה דחוק, פחית, לא רואים טוב, תדליק נר ממנו, זה בסדר. אבל לא, אתה לא יכול להדליק מגפרור ותברך עליו ברכת מורה האש. בדעבה, תדליק גפרור, תדליק ממנו את הנר. אבל תחיל לצאת לך להשאיר נר. אז אם אדם רוצה שישתו תבדיל בבית כנסת, והוא בינתיים מגיד שם עליכם, אחרי זה יתחיל לדבר, איך היה חזן, איך היה תוקע, איך היה שחרית, איך היה זה, יתחיל לפטפט. ברחוב שיפטפט, לא אכפת לנו. אבל אישה לא חייבת לסבול עד שיבוא הבעל מהבית. אבל הטוב ביותר אדם במוצאי כיפור, אחרי ההבדלה, אחרי ברכת הלבנה, מיד ירוץ לביתו, והתחיל לומר, פתח אליהו הנביא זכור לטוב, כמה אמר, התחיל למד את הקטע הזה, ואז התחיל לאכול, לאכול בשמחה לחמך, ושתה ולבטה ואת עיניך. דבר נוסף, אנחנו קוראים את יונה ביום כיפור, והיא ממש מרחם על יונה הנביא. כל שנה אני מרחם עליו. למה קוראים אותו ביום כיפור? ברחת מהשם, איך אתה בורח מהשם? מלאכים אומרים לך מה אתה בורח, איך אתה בורח מהשם? בים זורקים אותו, לא חוזר בתשובה, עד שבא דגה, עד שנפלט, ואחר כך עוד הפעם לא רוצה לחזור לנינווה, מסכן, כל פעם חושבים עליו, למה חסה ככה, למה? הייתה שמע בכל השם, גמרנו. וכל כיפור, דווקא בכיפור, אדם צריך לשמור לשונו, לשמור מחשבתו, חושבים על יונה. ויונה התכוון לשם שמיים. יונה התכוון לשם שמיים, ראה שעם ישראל מוכיח אותם, לא חוזרים בתשובה, ופחד שננווה יחזרו בתשובה, ועל כן לא רצה ללכת להוכיח אותם. אף על פי כן אנחנו לומדים את זה, מוסר לעצמנו. ועוד דבר, אנחנו אומרים בנעילה, וזה אדם מכוון כל הזמן בבידוי שאומר בתפילה, אז זה חשוב מאוד, טוב לכוון, אבל בנעילה אנחנו אומרים ש
הקדוש ברוך הוא נתן לנו את היום הזה, יום מיוחד, למחול בו כל עוונותינו, ולשוב לעשות חוקי רצונך בלבב שלם, ואתה ברחמך הרבים רחם עלינו, ביום נעילה, כיפור בנעילה, אומרים להשם, לבוא שעולם תרחם עלינו. אין לנו לבוא לטבוע בתביעה, רק ברחמים. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, דרשו השם בימצאו, קראו אותו קרוב. כתוב, יעזוב רשע דרכו, ישוב לשם ורחמיהו. כי הרבה לסלוח, מה זה כי הרבה לסלוח? אומר לו הקדוש ברוך הוא, טוב, רוצה למחול לו, בא מקצר, גמר, ריבונו של עולם, גם בשנה שעברה, אמרת פסוק הזה, ישוב לשם ורחמיהו. אז מה, ואחר כך עשה עוונות? כי הרבה לסלוח. עוד שנה, ועוד שנה, השם אומר, אני אסלח לך. אנחנו אומרים את אלוה הסליחות, ואנחנו אומרים בסוף שלא אכפות במות המת כי אם ישובו מדרכיו בחיה, כי אתה מוחלן סולחן לישראל, מוחלן לשבטי ישרון, בעדיך אין לנו מלך מוחל וסולח. אנחנו אומרים את זה בתחנונים בנעילה ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים מחילה וסליחה וכפרה. לא מגיע לנו, לא התכוונו טוב בתפילה, לא התבדנו כתבעי, עכשיו מבקשים מחילה וסליחה וכפרה ברוב רחמך. שתרחם עלינו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם כל כך מתחננים, מלך חנון אל חנון ורחום. כל כך אתה מתחנן, אז אני אוכל לך. אבל אם אתה מקרא את זה, את הנעילה, אתה יודע, אתה נותמרות, כאילו עזוב עניך, יקרא, לא יתחנן, לא עושה תפילתו את החנונים, אגיד לו בשמע, מה אתה רוצה? לך מפה. אבל אם אדם אומר את הקטע הזה בתחנונים, מובטח לו שמחלו לו כל עוונותיו. ואז נזכה לחתימה טובה, ואנחנו נזכה לשנה טובה, ונזכה מה שכתוב בפרשה של השבוע, נצרנו כאישון עינו, כנשר העיר כנוע גוזליו ירחף, ולא רק זה, כתוב שהשם יתנקם בשונאים, יתנקם באוהבים, לנקם ושלב, לעין תמות רגלם, כתוב הרנינו גויים עמו, כיום, כדם עבדה ויקום, מה זה הרנינו גויים עמו? מגלים מכות ירנינו? על מה ירנינו? אין ירנינו במכות, אלא הרנינו גויים עמו, רוצים אפגניסטן, יודע מה, פקיסטן, אבל כל מיני שמות יש להם, לא יכולים, מה לעשות? אמרו, טוב, נפשיס את כולם, נהרוג, כמו שהם הרגו יהודים וגויים והרגו, מי שהרגו, אנחנו גם כן נעשה להם ככה. אחר כך בא להם יצר הרע, אומר להם, לא, אתם דמוקרטיים, אתם אופי, זה אופי, ככה עושים. אבל יצר הרע אומר להם, לא, מה זה, הרגו בכם, תרגו בהם. מה שיעשו מסכנים. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה לנקום הגויים, אז גויים שמחים, אני נגויים עמו, למה? אומרים, השם יודע, אני לא בן לדם, אני לא ממנו. אבל השם שיהרוג אותי לא יהרוג, אני בסדר. אותו בן אדם יהרוג, פקיסטן, אפגניסטן, לא תעני. הרנינו גויים עמו, אתם תשמחו, למה? כי הקדוש ברוך הוא מתנקם, לא בוש מתנקם. אז הגויים ישמחו. אנחנו רוצים לראות שהקדוש ברוך הוא יתנקם את אלה שנעל על ההרוגים והחולים והפצועים וכל אלה שסובלים, שסבלו מאומות העולם וסבלו מהפלישים של הדור שלנו, שאנחנו לחלורתם שהרנינו גויים, אנחנו נרנן, אנחנו נראה איך, לא רוצה להזכיר שמות, איך השם מתנקם בהם. אתה לא תוכל, אין לך איזה נקמה. מה, אתה תגיד, מה, ירג אותו? הוא הרג, נהרג, מה, איזה נקמה? יסלו אותו, הוא יחרע. מה, איזה נקמה? אומר לך, לוח, תחכה, תראה את הנקמה, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, מה שלא עלה עד עצך, ואז אנחנו נרנן, אנחנו נשמח, כי דם, כי יבוא יום נקם לקדוש ברוך הוא, ונזכה שהשנה נזכה ביום הכיפורים, נראה כהנים בעבודתם, לוויים בדוכם, נשאר במעמדם, ותהיה לכם שנה טובה, שנת גאולה וישועה, שנת מחילה וסליחה וכפרה, שנת פרנסה טובה, שנה שהקדוש ברוך הוא ישאיר אותנו בארצנו השלמה, שקטים, שלווים ושעננים, ונראה את בניין ביאתו גואל, בניין הראל, במהרה בימינו, אמן, שנה טובה. אמן, כן יהי רצון, ערב טוב לכבוד מורנו ורבנו, ערב טוב, קהל קדוש ונכבד.
השיעור הערב בעזרת השם, השואל הראשון שנמצא איתנו על הקו הוא מקריית שמואל, ישיבת פרחי אהרון. נמצא על הקו רבי פרץ שלמה, בכבוד. ערב טוב לכבוד מורנו ורבנו עטרת ראשנו. שאלה ראשונה לגבי נר הבדלה במוצאי יום הכיפורים הבא עלינו לטובה, שצריך שיהיה נר שמור מערב יום הכיפורים. האם אפשר גם על ידי נורה חשמלית ושתהיה דלוקה קודם, למי שסובר שאפשר לעשות הבדלה בנורה חשמלית? לגבי השאלה השנייה, שכח, האם אפשר להשתמש בשכח קבוע למשך כל השנה, שתישאר קבועה על גבי הסוכה? ומה לגבי השכח על גבי הפרגולה, עם החיבור עם ברגים ועם מסמרים? כמו כן, אנו מברכים את כבוד מורנו ורבנו, שיזכה לקבל פני משיח עוד לפני יום הכיפורים, וביום הכיפורים לזכות לראות את הכהן הגדול ביציאתו מן הקודש. הנר של שבת ביום הכיפורים הסכמנו בקיצור, אבל מכיוון שהשאלה נשאלה אנחנו נענה קצת באריכות. במוצאי שבת אנחנו מדליקים נר. למה מדליקים נר במוצאי שבת? זכר שהאדם הראשון כשביום שישי ראה חמה, אור, חטא, השם גירש אותו מגן עדן. פתאום נהיה לילה, חושך. אוי וואי, אוי לי ואבוי לי, בגללי נהיה עולם חושך. התחיל לבכות כל הלילה. בבוקר רואה עץ החמה, הוא מאירה, מזמור שיר יום השבת, הוא יופי, מאיר. התחיל לחשוב עכשיו בלילה, יהיה חושך, מה אני אעשה? והנה נהיה מוצאי שבת, נהיה חושך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה אדם הראשון שני אבנים משונים, אבנים קצת ככה חומים, לקח אבן ולקח אבן שנייה, והקדוש ברוך הוא נתן בדעתו שיקח קש, שם את הקש על אבן, יקח אבן על אבן, יצא ניצוץ ויצא לו מהקש אור, אש, שם עוד קש, עוד קש, נהיה לו אור. אז זה שהקדוש ברוך הוא נתן לו שכל במוצאי שבת לעשות, להקיש נר בנר, לכן לוקחים נר כפול. במוצאי כיפור ובחמישי בערב, איזה שכל נתן להשם לאדם הראשון? מה, לא היה כלום. מה, למה אנחנו מברכים על הנר? אלא ביום טוב, אתה יכול להעביר נר ממקום למקום. אבל ביום כיפור אסור לך, זה כמו שבת. אז ביום כיפור אסור לך להדיק נר. מתי מותר לך להדיק נר? במוצאי כיפור. אז עליך לקחת נר ששבת ביום כיפור. החשמל לא שבת, והחשמל אי אפשר לברך עליו ברכת מורי האש. כל השנה כולה רק בדעבד, דעבד, דעבד. אנחנו במוצאי כיפור, אין לנו דעבד, דעבד. אנחנו רוצים לחתחילה, אנחנו נקיים, אין לנו שום עבון, נתחיל בעבון הזה. אז לכן לא ברכים על חשמל. אלא מה? אם אדם הכין נר וקבע בבית כנסת קבע, בדור הקודם משכן אדם שהדליק נר וקבע לו, הוא היה בוכה כל יום הכיפורים. היום מדליקים נר, סוגרים אותו בחוץ, שלא יראה את הנר שלו, אם קבע או לא קבע. אז אם קבע ואין לו נר של שבת, מותר להדליק כפול, שיאמר לפני כן, אם לא אמר תחוננתנו, יאמר ברוך עומדים מקודש לחול, ידליק גפרור, מהגפרור ידליק את הנר, אז זה יהיה כמו נר מעמוד שני, ואפשר לברך עליו ברכת מורי האש. שכח זה ערי. שכח צריך להיות לא מחובר לדפנות. לא על ידי ברג, ולא על ידי מסמר, ולא על ידי חוט קשור. אז כך צריך להיות מונח על הדפנות, מונח. ועל כן, אותם האנשים ששמים את הפלאפוני ודופקים מסמר בקצה עד שלא יעוף להם, אז המצוות של סוכה עפה להם. זה קבוע, קבוע, זה בית, זה לא סוכה.
היום הבוקר שאל אותי מישהו, אמר הוא גר באיזה מקום שמרוח שערה. אמרתי, מה הבעיה? תחתוך דקל, עץ דקל, תשים אותו על הסוכה. וגמרנו. אמר לו, אדוני הרב, שנה שערה שאלתי אותך, ואמרת לי אתה ככה, ואמרתי לרבנים, אמרו, זה הרב צחק עליך. אמר לך, תחתוך עץ דקל. ואני לא אמרתי את זה, אני חתכת עץ דקל, ובסוכות בא רוח שערה, עיף את הסוכה עם הדקל. אמרתי לו, לקחת דקל חלש, קח דקל כבד, אמרתי לו עכשיו. נחזור. אלה שיש להם בבית פרגונל, אם הם קרובים אחד לשני תוך ג' טפחים, אין מה לעשות. אבל אם הם רחוקים ג' טפחים, או אם יש בהם שבעה טפחים על שבעה טפחים, אז יכול לסכך על גביהם משתי סיבות, כמה שזה קבוע, וגם ברגע שזה לא צפוף, אז אין לו צל. הצל של הסכך הוא יותר על הצל של, מה שקבוע. אז הכלל הוא כזה, פעם מישהו עשה ברגים מעץ, ברג מעץ. אמר, אני לא ברזל, לא מסמר, לא ברג שקונים, אני אבריג את הסכך על הדפנות עם ברג מעץ, זה עץ וזה עץ. ברגע שהפכת אותו לברג, זה הפך לכלי, וכלי מקבל טומאה. ועל כן, הטוב ביותר זה לסכך בעלים של דקל. לא סכך בעלי דקל, סכך בעלי אילן. לא סכך בעלי אילן, סכך בקנים. לא סכך בקנים, סכך בקרשים הדקים האלה, שקוראים להם קרשים בגדדי. מה? פלאפונים, גם אומרת מה שקוראים להם. אבל צריך להיזהר שקונה את הפלאפונים האלה, יקנה אותם מאדם ירא שמיים. למה? לפעמים לוקחים ארגז ומנסרים אותו, מעברים אותו במכונה של מחליקה, הנה פלאפון שהיה פעם כלי. בדעות זה יצא ידי חובה, אבל תחילה זה לא טוב בדבר הזה. אז על כן זה הדרכים כולם, העיקר לא לחבר ולא להיות קבוע. אבל הדופן, ממה שאתה רוצה לעשות תעשה, לא צריך לך ברזל תעשה, אבן, מלט, עט, הכל מותר לך. יהיה רצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא יפרוס עלינו סוכת שלמה. אמן כן יהי רצון. ולפני שאנחנו עוברים לשואל השני, ברצוננו להודיע כי בעזרת השם השיעור הבא יהיה רק בעוד שבועיים בתאריך כ"ח תשרי. השעה של השיעור גם כן משתנה ועוברת לשעה 19:00 במקום בשעה 20:00. כעת אנחנו רוצים לעבור לשואל השני. השואל השני נמצא איתנו על הקו, מרמלה, רבי מאיר אברג'ל, בכבוד. טוב, לכבוד מורנו ורבנו שליטה, לי גם יש שתי שאלות. לגבי השאלה הראשונה, האם עדיף שחולה יאכל ביום הכיפורים דרך אינפוזיה או זונדה וכיוצא בזה, ואם כן, האם הזכירו זאת הפוסקים? לגבי השאלה השנייה, אישה בתחילת ההיריון, הרופא אינו מכריח, אך ממליץ שתאכל ביום הכיפורים. מה הדין? תודה רבה, וגם אנחנו מברכים את מורנו ורבנו, בשנה טובה וגמר חתימה טובה. היום המציאו אינפוזיה, זונדה, פעם לוקחים כדורים, לצום, כל פעם ממציאים דבר חדש. היו ממציאים לקחת תה, עלים של תה, למצוץ, שירגיש טוב, או כמו שכותב הרב כף החיים, שהיו נוהגים לקחת שורש מתוק, מכניסים אותו לפיו, ואז בפה שלו נשאר מתיקות. מוציא את השורש, המתיקות, כל פעם שבולע רוק, בולע רוק טעים. אין כלום בפה, אכלתי. או מה שיש, לחמד שואל, אם אדם המציאו איזה כדורים, שיוכל את זה בערב כיפור, ואז ירגיש שבע, לא ירגיש צום. מותר, אסור, אז עמד מעריך בדבר הזה. אבל יש לאסור, יש להחמיר. אז הוא כותב, אם ככה המצב,
אבל האדם אסור לו לאכול ביום ערב כיפור, נגיד חמש זה כנדרה, אסור לו לאכול בשש, בשבע. למה? סליחה, בארבע, שלוש, למה? אדם מוכל בשעה שלוש וחצי, בארבע, אוכל אוכל, האוכל מתנפח במעב, ושבע. אז בא בכיפור, הוא שבע. אתה אוכל בכיפור, אתה שבע בכיפור, אתה לא שם. לא אומרים דבר כזה. התורה אומרת, ועניתם פרשו, אסור לך לאכול. לא אסור לך לאכול בערב כיפור. אתה אומר, כמו תוכל, אומרים לך. אבל מכיוון שכן, אם יש כל כדורים, כל משקעות, שעוזרים שלא יצמא, או שחרור כתוב, שלא יאכל מאכל כבד. הוא לא יאכל, אמרו, מאכל מתוגן, מאכל כבד. היום הרופאים, כל רופא שמחשיב את עצמו, שולח מכתב, אסור לך לאכול. תאכל בערב כיפור כך, תאכל ככה, תגיד לרופא, תפתח שולחן ערוך, כתוב מה לאכול. לא יאכל זה, לא יאכל זה, כתוב שולחן ערוך, לא ישתה חלב חם, לא יאכל דגים קטנים, כתוב. מה שהרופאים אומרים, זה כתוב שם בשולחן ערוך. וגם הם כותבים שם שלא יאכל דברים אחרים חריפים, גם כתוב, יאכל אחרים קלים, הכל כתוב, אבל לא משנה. עכשיו נגיע לאינפוזיה וזונדה. יש מי שאומר, במקום שתאכל דרך הפה, אם אדם ביום כיפור, ביום כיפור, לקח זונדה ולקח, הכניס לעצמו, על ידי חשמל, על ידי בטריה, לא משנה, אז יענש על איסור חשמל, יענש על התקנת כלי, אבל על אוכל לא יענש, למה זה לא דרך אכילה? אוכלים בפה, לא אוכלים בידיים. זה נכון. אבל המלאכות האסורות שמסתובבים מסביב לדבר הזה, זה חמור מאוד. אבל אם אדם נמצא בבית חולים, ויש לו, כבר מכנסים לו צינור מוכן בתוך הידיים שלו, בתוך הזרוע שלו, אז אם צריך לאכול, רק מכנסים בתוך הצינור הזה את האינפוזיה או חומר אחר, שאין בעיה של חילול, והוא צריך לאכול, אז שאלה, אם יאכל פחות מהשיעור, או יאכל דרך הזונדה הזאת, או דרך האינפוזיה הזאת, אם הכל מוכן ונמצא בית חולים, אומרים לא, תלך דרך הזונדה, בתנאי שלא יהיה שום חילול, לא שבת ולא יום טוב ולא יום הכיפורים. לא מוקצה ולא אש ולא סוללה ולא הדבקה ולא חיבור. יש אנשים, אחרי שתוקעים להם את זה, מחברים להם את זה פלסטר, גוזרים פלסטר, מדבקים את זה טוב, אתה קורך, אתה... לפסע אתה עושה כורך, אתה חיה מדין כושר, זה אסור. אז עצן צריך מאוד את זה. נכון, אם הרבנים האחרונים אומרים, אדם שילך, לא צריך לאכול, ילך קרוב לבית חולים יישב. שברגע שיוצא לאכול, יקרה את זה עשו לו. מה יעשו לו? זריקה, יצא לו דם, יצא לו דור הייתה. מה תגיד, אולי לא יצא דם, על ספק, אין בעיה. ואחר כך צריכה אחות להביא את המכשיר, לפתוח את הקופסה או לשבור את הצנצנת של האינפוזיה, לצור דאורייתא. אבל אם זה הוא חולה ושוכב בבית חולים והכל מוכן, זה כבר דין אחר. אבל אדם חולה, או כמו שהשאלה הייתה, אישה בהיריון, ודרך כלל האישה סוברת בהיריון. סוברת בעצב של ימנים. אבל היא לא חייבת לסבול גם ביום הכיפורים. אם הרעב מציק לה, ממש מציק לה, ופוחד שמת יתעלף או שמת יהיה לה חולשה. אנחנו פה לא מדברים שריח הריח של אוכל והעובר שבמעיה הריח ורוצה לאכול, אז זה מהר מאכלים אותה, בלי שאלות. רק יש עוברים, עוברים לשבת היום, יום הכיפורים היום. אבל אישה בתחילת הריון, רופא אומר לה, אני לא ממש תוכלי, ממליץ לך, שימליץ לעצמו. אנחנו לא רוצים לקבל למצב להמלצה. אבל אם אומר לה, את חייבת לאכול, את חייבת לשתות, וצריך לשאול רב, אמר לי הרב, אני חייבת, כמה אני אוכל, כמה אני אשתה, מתי אני אוכל, מתי אני אשתה, אם מותר לי באמצע, המוסף לאכול ולשתות, אם מותר לאכול לפני פרסיה ובצנעה, הכל זה צריך לשאול רב איך לעשות את הדבר הזה. יהיה רצון שביום יום הכיפורים
לא יכולים, לא יש לנו שאלות בהלכה, וצריך כל רב ורב מהיום ייקח כוס קטנה של פלסטיק וימדוד 30 גרם, 40 גרם, 45 גרם. הוא ירשום על הכוס הפלסטיק שלו 30, 40, 50, 55, 50. אם יבוא חולה, אמרת, הנה כוס, עד כאן, תשתה 30 גרם. הוא אומר, לא מספיק לי לאכול, עדיין. טוב, הנה 40 גרם. אם מסוכן, עד 45 גרם. אז אם הרב לא מכין את זה מערב כיפור, זה בעיה. אז מהדין, אם אדם יש לו משקל ישן, מדור הקודם, לא משקל של היום, היום המשקל כולו חשמלי. משים משקול, אסור לשקול בחשמל, אלא משקל ישן, יכול מותר לשקול ולמדוד, אבל הכי טוב להכין את זה מקודם. וגם, ניקח עוד כוס, נכניס בפנים שוקולד נמס, נראה כמה זה 28 גרם, נכניס בפנים לחם, נכניס בפנים עוגה, נכניס בפנים קציצה, נדע, יבוא, חולה ביום הכיפורים, רוצה לאכול, הנה, עד כאן, נשים קציצה, עד כאן. אתה רוצה לאכול? ביום הכיפורים שונה ביום תשעה באב. ביום תשעה באב אדם חייב לאכול, אומרים לו תאכל לחם ומרגרינה. והכל. אז אם לא אומר, לא יכול, לא מספיק לי, תשים על זה מעט חמאה. או תשים על זה מעט גבינה. ביום הכיפורים הוא בא לשאול, אומרים לו תאכל קציצה, תאכל שוקולד, תאכל עוגה, אוכל הכי טעים הכי טוב. למה? בשיעור. למה? ביום תשעה באב אסור לך ליהנות. ביום כיפור, אמרו רחם עלינו, אמא טוב תצום, אבל מי שלא צעק, תאכל! תאכל לאכול טעים, אין דבר, רק בלי קידוש, תאכל! ועוד דבר, אם אדם אוכל, אוכל בריא, אז אחר כך פעם שנייה לא יצטרך לאכול עוד פעם אוכל. אבל אם ייקח רק לחם לבד, אחרי חצי שעה מסכן עוד פעם יוצא לאכול. אבל ככה, אכל אוכל בריא, זה החידוש, לא שלי, שבעל הלקט חדש את החידוש הזה. ויהיה רצון שכתוב, לא היו ימים טובים לישראל כמו יום הכיפורים. מה יום הכיפורים? אנחנו כל יום בבית כנסת. כל יום מתפללים, כל יום מתוודים, כל יום בוכים. מה זה יום טוב? צריכים לרקוד? כן. למה? אנחנו היום צריכים להתוודות. אבל כשהיה לנו סער המשתלח, אנחנו אומרים כל העבודות על ראשו, סליחה רגע, על ראשו של השעיר המשתלח, או על האדם של הכהן הגדול, והוא שם את האדם שלו על השעיר המשתלח, אם מחו כל העבודות בישראל, אני רוקד, רוקד בחוץ, והעבודות שלי הם מחלים. הכהן הגדול שם אותם על ראשו של השעיר המשתלח, ודאי אני אשמח, לא אבכה ולא אבכה ביום הכיפורים. רק עבודות מיוחדים צריך אדם לחזור בתשובה. יהיה רצון, נראה, יראו עינינו וישמח לבינו בעבודת הכהן הגדול בבית המקדש, ונזכה לגאולה שלמה, וכן יהיה רצון לומר אמן. וחנניה בן עקשיא אומר, יחיד אלדד ולמרבבה.
שנתיים.